בוא נתקדם. האתגר בלאשר כניסה לתוך תווך תת-קרקעי הוא אחד מהאתגרים הכי משמעותיים של מפקד יהלום. בתוך המנהרה הזאת אלוף משנה א' צעד כבר עשרות פעמים. היא נחפרה כאן במתקן האימונים של יחידת יהלום כדי לתרגל את אחד הייעודים המרכזיים של היחידה שעליה פיקד בשלוש שנים האחרונות, לחימה בתת קרקע והשמדת מנהרות. המנהרות הן מנהרות זהות. כל המנהרות נראות אותו דבר. עומקים משתנים והייעוד משתנה. חלק מהמנהרות משמשות לאתרי פיקוד ושליטה, חלק מהמנהרות משמשות לאתרי ייצור, וחלק מהמנהרות משמשות לאתרי תקשורת. אתה נכנסת למנהרות? נכנסתי עם לוחמים לכל מקום שלוחם יהלום היה בו, הייתי. באיזה שלב לוחם יהלום יודע שהוא יכול להיכנס למנהרה? כניסה לתוך תת קרקע זו הפעולה האחרונה שאנחנו מבצעים. יש הרבה מאוד פעולות שאנחנו מבצעים לפני שאנחנו נכנסים לתת קרקע. הפעולות האלה נועדו כדי להפחית את הסיכון בכניסה לתת הקרקע, ובעצם הפעולה האחרונה תהיה להכניס את הלוחם לתוך התת קרקע כדי למפות ובסוף להשמיד את התווך התת קרקע. אנחנו פונים פה ימינה רועי. בתוך המנהרה מחכה לנו סגן אלוף ח', מפקד פלגת התת קרקע של היחידה. במשך שנים הוא התאמן ללחימה במנהרות חמאס. היום הוא והפלגה שלו יודעים הרבה יותר ממה שידעו לפני המלחמה, וגם חמאס מהצד שלו למד להכיר את צה"ל טוב יותר. ומה הוא יהיה השתפר? הוא השתפר בלהבין אותנו, שזה טבעי, כשאתה מתחכך עם צד שני אתה מבין מה הוא עושה. הוא השתפר בלהבין מה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים, אבל אני חושב אחד שהיום צה"ל עדיין יודע לשמור על הדברים שלו כמו שצריך, על הסודות שלו, וזה אחד הדברים החשובים. שתיים, אני חושב שאנחנו חושבים בצה"ל הרבה יותר תחבולה מפעם. אני חושב שאנחנו מנצחים את חמאס ביג טיים. אנחנו יותר טובים ממנו, בכלל לא נדבר על הרוח. יש לנו רוח הרבה יותר חזקה ממנו, אבל אני חושב שגם הפרקטיקה בעולם התת קרקע, אנחנו כמה רמות מעליו, והוא, אתה יודע, הוא כמו עכבר במנהרות, מתחבא, מפחד, אבל אנחנו כל פעם מפתיעים אותו, כל פעם מצליחים להרים עליו, ובגדול, כל מקום שצה"ל דרך בו, כל מקום שהפלגה והיחידה דרכה, לא נשאר אויב. אתה זוכר את הפעם הראשונה שנכנסת למנהרה ברצועה, כשהתחיל התמרון? קשה לשכוח. תשמע, אני אגיד לך משהו על תת קרקע, זה עולם קסום. קודם כל, כל מי שמתעסק איתו מתאהב בו. כי זה באמת עולם מטורף. מי שלא רגיל, אין לו את החוסן הנפשי אליו, אז הוא יכול מהר מאוד להיכנס לקסטרופוביה, להיכנס ללחצים. ודווקא אני במקום מסוים, הלוחמים שלי ואני, דווקא זה המקום הבטוח שלנו. זה חשוב גם שחמאס ידע את זה. שאנחנו בתוך התת קרקע, אני הרבה יותר רגוע מאשר מחוץ לתת קרקע. כשאני בפנים, זה כבר, הוא בבעיה, אני כבר ניצחתי. הזמן הולך ואוזל, ורק אתם תוכלו לעצור את זה. כשאתה רואה את הסרטון של החטופים שם, של אביתר דוד, אתה כמי שחרש מנהרות, תפרת את כל המנהרות של הרצועה, היית בפנים, היית בחוץ, ניהלת מבצעים, אתה מסתכל על זה בעיניים המבצעיות שלך ואתה אומר, אני יכול לחלץ אותו משם? לא עונה על זה. אני כבר שנתיים נמצא פה בעזה. אנחנו נביא את כל החטופים, ואנחנו ננצח את חמאס, כי הראש שלנו הרבה יותר חזקה. אתה מבין שאתה חייב עכשיו לנצח, אתה חייב לנצח כי להם יש רוח, לנו יש רוח, והראשון שמצמץ הוא זה שיפסיד כאילו. את איום המנהרות הכירו במערכת הביטחון עוד הרבה לפני ה7 באוקטובר. אבל רק כשצה"ל נכנס לתמרן ברצועה, נחשפו ממדי הפרויקט שחמאס חפר מתחת לאדמה, מה שהפתיע את המודיעין וגם את היחידות המיוחדות. וכל מה שלמדת בשנה ו10 חודשים שחלפו על התשתית המנהרות שחמאס חפר ברצועת עזה. היו דברים שהפתיעו אותך? אני לא רוצה להיכנס פה לכל הפרטים של מה בדיוק ידענו ומה לא. אני רוצה להגיד שקשירות הלוחמים היא, ערב המלחמה הייתה קשירות מאוד מאוד גבוהה. לפעול בתתק, להיכנס לתתק ולהילחם בתתק, וכראיה לכך היא גם באה לידי ביטוי במהלך המלחמה. ומה הפתיע אתכם בתתק ברצועת עזה כשנכנסתם כבר פנימה? המנהרות הן מנהרות שהכרנו. היקפי התתק הם היקפים גדולים מאוד, וכדי לעמוד בהיקפים האלה היינו צריכים לעשות הרבה מאוד פעולות ולהגדיל את היחידה. היקפים יותר ממה שציפיתם. היקפי התתק בעזה הם היקפים גדולים מאוד. יותר ממה שציפיתם? זה לא רק הכמות, זו המורכבות. מורכבות התתק. היינו צריכים לפתח הרבה מאוד כלים כדי לאפשר ללוחם
סל כלים רחב כשהוא מגיע להתמודד עם מנהרה. התווך התת-קרקעי מורכב מאוד. לוחם שמגיע להתמודד עם תווך תת-קרקעי צריך הרבה מאוד כלים וטכנולוגיות. חלק מהם התפתחו פה במהלך המלחמה. את השינוי הזה היינו צריכים לעשות במהלך המלחמה. השבוע ציינה יחידת יהלום 30 שנה להקמתה. יחידה הנדסית למשימות מיוחדות, בין היתר סילוק פצצות, חבלה, לוחמת תת-קרקע, פריצת מכשולים, טיפול במוקשים ואמצעי חבלה. אתה רואה פה עכשיו את בית החולים שיפה. אנחנו מתחת לבית החולים שיפה, מרכז פוש של חמאס. אתה יכול לראות את התשתיות, עוד חדר התארגנות. אתה יכול לראות פה קצת את המורכבות של עבודה בתווך התת-קרקעי. מאות רבות של לוחמים מאומנים שפועלים בצוותים קטנים עם יחידות רבות בכל גזרות הלחימה. אנחנו שולחים פיצול קטן בין כמה לוחמים, הם מצטרפים לכוחות, מהגדודים עד ליחידות המיוחדות לכל המשימות, גם משימות התמרון וגם המשימות המיוחדות, והם חוד החנית, זאת אומרת הם הולכים לפני הכוח, הם סורקים, הם מחפשים את המטענים, הם מוצאים אותם, ואני אומר, החבר'ה האלה עושים דברים מדהימים על בסיס יומי, מצילים חיים בצורה מדהימה. הרבה מאוד מהפעולות שיחידת יהלום מבצעת הן פעולות מורכבות מאוד, סזיפיות. הרבה פעמים זה מגיע למבחן הרוח, ואני אומר לך שבמבחן הרוח אנחנו מנצחים. לוחמים הכי טובים בצה"ל נמצאים ביחידת יהלום. צ'ק 0.9, סוללה 47.9, תקליקי, את יכולה להמריא. פוזישן. שלום, מנות. מה נשמע? לפני 2.5 גייסה יחידת יהלום צוות נשים ראשון במסגרת פיילוט לוחמות. 2 צוותים כבר סיימו את ההכשרה המפרכת, צוות שלישי עדיין במסלול. סגן למד התגייסה לצוות הראשון, סיימה מסלול, יצאה לקורס קצינים, היום היא מפקדת על צוות שכבר פועל עמוק בשטח הרצועה. פעילות מבצעית מסווגת בתוך הרצועה, היינו גם בדרום, בעזה, גם בצפון בלבנון. בתוך שטח לבנון. עמוק בפנים, גם בעזה, אנחנו כבר מכירות את כל הרצועה ממש בעל פה. פעילות אינטנסיבית יומיומית, רק במרכבות גדעון הספקנו לעשות סביבות ה-45-50 משימות בפנים. אתה יכול להגיד מה המשימות? האמת שלא, זה קצת סוד ששמור לנו. הלוחמות ביהלום עוברות מסלול שונה מהגברים בהתאם לייעוד המבצעי שלהן. בקרוב אמורים בצה"ל לסכם בהצלחה את הפיילוט בהמלצת מפקד היחידה. בעיניי זכינו בלוטו, גם אנחנו, גם היחידה. נתנו משהו שאי אפשר לתת בהרבה מקומות. כמות האינטנסיביות, האיכות של הבנות, המסלול המאוד מאוד קשה, שהוא גם עוד בבנייה, אבל הפיילוט בוודאות הצליח, צריך להמשיך את זה, זה חשוב. הלוחמות עד היום עשו מאות פעולות בעזה, בלבנון. הפיילוט מוצלח מאוד. אנחנו נכנסים לחדר החללים, עכשיו אתה תראה קצת את מחיר המלחמה. 19 לוחמים איבדה יחידת יהלום בפעילות מבצעית מאז תחילת המלחמה. הם מונצחים בחדר הזה יחד עם כל נופלי היחידה, פנים וחיוכים של בחורים צעירים שנפלו מאז הקמת יחידת יהלום. אני יכול להגיד לך שבסוף יחידת יהלום הייתה בכל מקום. אחד מהסיבות שהמחירים הם כל כך גדולים זה שבאמת היינו בכל מקום. תמרנו עם כולם, היינו באתגרים הכי גדולים. על ההתגברות של המטענים, של הנופלים שלנו ונפגעים ממטענים של חמאס בחודשים האחרונים, משהו מקצועי להגיד על זה? תראו, אני יכול להגיד לך שחמאס לומד ואנחנו בקרב למידה. וחמאס מאתגר אותנו מאוד. ואחד האתגרים הכי גדולים של יחידת יהלום זה להפיק לקחים. וליישם אותם. ללמוד מהר וליישם אותם, וגם לוודא שהם עוברים. יחידת יהלום פרוסה בכל מקום ברצועת עזה. זה לוודא שאירוע אחד שקורה ברפיח נלמד בבית חנון. זה קורה? זה קורה. זה אחד מהמאמצים הכי גדולים שהיחידה משקיעה בהם. אלוף משנה א' סיים בשבועות האחרונים את תפקידו כמפקד היחידה. בין הרובוטים המתקדמים, שטחי האימונים וחדר ההנצחה שמזכיר לכולנו את מחירי המלחמה, הוא משאיר את היחידה למחליפו עם הרבה יותר ניסיון מבצעי ובעיקר לוחמים שמאמינים בצדקת הדרך. זה הכל חוזר לאנשים. 30 שנה, כל ההצלחות של היחידה,
כל הפתרונות היצירתיים, כל ההישגים של היחידה, בסוף זה האנשים של היחידה.